שלום, בוקר טוב. אנחנו היום נדבר על נושא מאוד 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 חשוב, על בעיית שיש מטבח. יש את השאלה הקשה שעומדת בפני הרבה אנשים לגבי שיש של מטבח שהוא במצב לא טוב. אם אתם רואים פה זה ממש רופף, הכל שבור. תראו, שימו לב, הכל פה רופף, חורים, מצב קטסטרופלי, שברים, סדקים. אנשים פה נכנסים לאיזשהו מצב של דילמה, איך באמת לפתור את הבעיה של השייש, כי יש פה איזושהי מורכבות שהשייש דבוק לכיור ו... צריך פה לשבור את השיש והקרמיקה מסביב והארון מטבח, ואנחנו פה נכנסים להוצאה של 20,000 שקל, 30,000 שקל. אז פה אני נותן לכם פתרון, מענה מעולה, שאפשר לצבוע, לחדש את כל השיש, שימו לב, את הקיור בנוסף, כולל חיזוקים, כולל איתום סדקים ושברים, כולל פה למלות את הפוגות, וכל השיש ייראה כאילו החלפתם שיש חדש, כאילו ייראה לבן מבריק חדש. ואז אתם נכנסתם למצב שחסכתם את כל הבעיה של הדילמה הזו הקשה, ובמחיר מגוחך של 1,500 או 2,000 שקלים כולל הקיור, ב-4, 5, 6 שעות עבודה, ואנחנו נכנסנו לשיש חדש. יש הרבה אנשים שמתקשרים אליי לגבי הסיפור של השיש, אומרים לי, אין מה לומר, זה נראה יפה, חדש וזה, אבל אתה יודע, הם פשוט לא מאמינים, כאילו הם לא תופסים שמושג כזה קיים. ואחת השאלות הנפוצות שיש ללקוחות זה, מה, זה עמיד לחום, עמיד לסירים, עמיד למזלגות, עמיד לכפיות. תראו, אני עושה המון. אני עושה המון. כל דבר צריך לשמור. גם שיש חדש צריך לשמור, מן הסתם שאתה חותך לחם, תשים לך איזשהו מגש. אבל הוא חזק מאוד. אני לא שומע תלונות. הוא מחזיק, הוא חזק, אפשר לעשות הכל עם השיש הזה. הכל. הכל. מהמם. זאת אומרת, השיש עמיד. עמיד מאוד וחזק מאוד. אפשר לנקות עם שקוטש בייט, עם אקונומיקה, להניח כלים, להניח הכל. רק לשמור ובעדינות. כמו כל דבר. אבל השיש הוא חזק מאוד. הוא עמיד, הוא מעולה. כמובן, אם קרתה תקלה מסוימת, ויכולים לקרות תקלות בחיים, נפל משהו, נזדק הצבע, תמיד אפשר לבוא, לתקן נקודתי, למלות, לצבוע, ולא אם שמתם שיש חדש, וקרה משהו, אז הלך כל השיש. תמיד אפשר לתקן נקודתי. אבל לא נתקלתי בלקוחות שבאים ורוצים לתקן נקודתי. טוב, זה לפני. ואנחנו עכשיו נראה אחרי. תודה ובהצלחה. טוב, רבותיי, הנה הדבקנו, בנינו פאנל שיש, שנשבר, פה הכל היה שבור, הדבקתי, הכל פה היה שבור, הדבקתי, כל הפוגות שבורות, עכשיו מה שנותר זה לצבוע את הכיור לצבע לבן, מבריק, אפוקסי, כל הפלטה תהיה מבריקה, חדשה ויפה. רבותיי, העבודה הזו שאני עושה, הופך את השיש הזה ללבן, את הכיור הזה ללבן. תקשיבו לי טוב טוב ותסתכלו עליי בעיניים. אחד מתוך 8 מיליארד בני אדם בעולם עושה את העבודה הזו. כן? 8 מיליארד בעולם. לא קיים אפילו לא במדינת ישראל, ובטח לא בעולם, אחד שיודע לצבוע
שיש לצבוע כיור, להדביק ולבנות קאנט שלא היה קיים בכלל, ולבנות קאנט טקסטורה חדש ולהפוך אותו ללבן מבריק באפוקסי. רבותיי, שוב אני חוזר ואני אומר, 1 מתוך 8 מיליארד כל סין, כל יפן, כל מלזיה, כל אמריקה, לא קיים אחד שיודע לצפות צבע אפוקסי מים בשי של מטבח. עומד מולכם לא בן אדם רגיל, עומד מולכם בן אדם עם כוחות אל טבעיים. אני לא צוחק, אני לא אומר את זה כבדיחה למכור לכם, אני אומר את זה כי יש לי את הכוחות האלוהים לדעת לתקן דברים כאלה. תכף תראו כמה אני יכול לתקן גם את השיש וגם אתכם. כן, תכף תראו. תודה. טוב, זה אחרי האיתום של עם דבק שיש ועם שפקטלים. כל, אתם זוכרים, הפלטה הייתה זזה, היא כבר לא זזה, היא חזקה. הקאנט, בניתי פה קאנט עם דבק שיש יפה, פינתי, עגול. ממש בניתי את הטקסטורה, כל החורים פה אטמתי עם דבק שיש. כל הפוגות פה ובפנים, שימו לב, ופה פוגות עם דבק שיש. ממש הכל מוטבק, הכל היה זז, עכשיו לא זז, תראו את זה חזק, ממש חזק. והיה חודר מים ויורד מפה. זהו, מה שנשאר ונותר זה רק לצבוע. בהצלחה, תודה. לבן! חדש! לבן מבריק! שימו לב איזה קוסם אני! מהמם! תודה ולהשתמע. שימו לב לברק. שימו לב ליופי של הצביעה. שימו לב. וואו! שימו לב לברק, שימו לב איזה מבריק, איזה יפה, וואו, שימו לב את השיש צבוע, אפוקסי, אמאי, תראו איזה ברק, תראו את הכיור, וואו, מהמם, עוצר נשימה. כמו בסרטון. מה הוא רצה להגיד לי? הוא רצה להגיד לך שתראה לנו הנחה אם אתה רוצה לעשות סרט לפני. תורה, הוא יקבל המלה. בתנאי שהיה השחקן הראשי. זה לפני. מה זה החור הזה פה? טוב, בסדר, נאטום את זה. פה שם. זה לפני הצביעה. זה השיש. יש סימן, יש פה קצת חורים, יש פה גם טיפה חור. נאטום את זה לפני כן. נשחיז, נלטש, נצבע ויראה. אתה רואה? זה הסיום. שימו לב איזה מפריק. פוקסי. כמו חדש. פשוט חדש. מבריק. יפה. שימו לב לזוויות. שימו לב לברק. שימו לב ליופי של הצביעה. שימו לב.
שימו לב. וואו. שימו לב. שימו לב לברק. שימו לב איזה מבריק, איזה יפה. וואו. שימו לב את השיש צבוע, אפוקסי, אמאי. תראו איזה ברק. תראו איזה ברק. תראו את הקיור. וואו, מהמם. מהמם. עוצר נשימה. זה הצביעה של השיש. אנחנו עכשיו צובעים שיש מטבח. שימו לב לחורים. פה סדקים, חורים קטנים. כל השיש הזה יהפך להיות מבריק לבן, נקי וחדש. שימו לב לפני. שימו לב איך זה נראה לפני. ישן. וכל זה יהפך להיות לבן. פלטה מבריקה, לבנה וחדשה, אפוקסית. הכל פה, כל החורים יסגרו. שימו לב איזה זווה, שיש חברון ממש ישן, עתיק, שיש של בית קברות, ממש של קבר, גוע נפש. הפתרון פשוט לצבוע. לצבוע באפוקסי, למלות את החורים, את הסדקים, והפוך את זה לחדש ומבריק. זה לפני. ועוד כמה דקות אתם תראו את הסרטון אחרי כן, אחרי הצביע, אז בהצלחה. פה מילאנו בשפחתלים את כל הסדקים, את כל החורים. משפחתל אפוקסי מיוחד, מלטש כדי להחליט את כל ה... מחלק. יהיה נחזיק את הקצת ונצבע. צילמתי לפני אחרי. תראה איזה ברק. איזה יופי. האמת היא גם שינת המטבח. כן, מקבל אור. בדיוק, את הפוזה. היה כזה מיושן. אם היה יותר גדול המטבח, היום הגדול. כן, אבל אין לך פה כבר מקום. למרות שהמטבח גדול. המטבח יחסית גדול. תראה איזה יופי, איזה ברק. מהמם. עוצר נשימה. הכל נשאר פה. הכל נשאר. הכל נשאר פה. הנה הרב הצדיק שלנו. איזה צדיק. באמת. איך אומרים? כל מילה שלך סלע. מה שאמרת לי יצא בדיוק. אתה זוכר מה שאמרת לי? שנהיה בריאים. רק שנהיה בריאים. נשאר הכל. עובר הכל. נשאר פה. הכל אבל אבלים. הכל אבל אבלים. איך אמר שלמה המלך? הכל אבל אבלים. רק נהיה בריאים. שמסביבנו הילדים שלנו, הנכדים שלנו. נכון, נכון. והשאר? שטיות. שטיות מתאבלים. טוב, עכשיו נצבע, אנחנו נצבע את השיש. שימו לב בשיש, יש המון סדקים, ממש פיצוצים עצומים בשיש. חורים גדולים, פשוט מזעזע. כולל הקרמיקה נצבע אותה, לצבע לבן מבריק. תראו, זה שיש בין 60-70 שנה, מאוד מאוד ישן. לבוא לשבור פה את הקרמיקה, לשבור פה את השיש. זה יכול להגיע לתוצאות של 30,000 שקל, 40,000 שקל, שבועיים עבודה. אני מראה 5, 6, 7 שעות עבודה, יהיה לה פה שיש חדש, לבן, מבריק, כולל הקרמיקה מסביב. קיצור, כל הפלטה הזאת תהיה חדשה. של 5-6-7 שעות עבודה, עם כל הסיפור זה 2,000 שקל, זה עדיין מחיר סביר ומאוד זול, מאשר לבוא ולשבור פה ולהחליף חדש. שימו לב לסדקים, לחורים,
פה אנחנו נמלא, אני אמלא. יהיה חדש. הוא ממש הכל נפל. טוב, אני מקווה שנפתור פה את הבעיה. טוב, לאט לאט. צילמתי אחרי, אתה מבין? כדי לעלות ליוטיוב. אתה מבין? עכשיו זה הפיניש, היציקה, תראה את המילוי. כאילו, שיהיה אובי. שלא יראו את ה... מהמם. אתה רואה פה? תצלם את הברק. הוא תופס? כן, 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 תופס. בזוויות. כי בסוף אתה לוקח את הצבע, כאילו עם המברשת, וממש שופך ומפלס. שיהיה כמו, איך אני אסביר לך? כמו שיש. שיהיה עובי. שהוא לא יקח את הסימנים של השיש, של האפוקסי עצמם. אבל אסור לעשות גם יותר מדי, ואסור לעשות פחות מזה את ה... את ה... את ה... את היד. אני צילמתי לפני כן, אחרי כן, אתה מבין? ונראה לי יוטיוב, כמו שראית, הסרטונים. תשמע, זה פתרון מעולה. רק נשאר לך ארונות, למצוא איזה פטנט, איזה פתרון. כן, זו צריכה להיות בעיה. יפה. אני כרגע, אני בצילום, באים... טוב, זה השייש. השייש נהפך להיות ללבן. נאטום פה את החורים, יש פה חורים, סדקים. והכל נהפוך אותו לצבע לבן, מבריק. תחזיק, תחזיק. זה מצלם. רבותיי, אז... תעסיק קצת דרווינים. זה לפני הצביעה. הכל פה קטסטרופה, קודם כל הצבע מזעזע, רבותיי, מזעזע, ופה יש פה חורים, אוקיי? אני אטום את החורים, ויצבע את כל הפלטה לצבע אפוקסי לבן, מבריק, יפה, חדש, במקום לשבור ולהוציא, וארונות, וקרניקה, כל הפלטה הזו תהיה לבנה מבריקה. אז סך הכל, 3-4 שעות עבודה, יש לנו פה שיש חדש, מינימום של הוצאות, סך הכל 1,000 שקל כל הסיפור הזה, ויוצא לו פה שיש חדש, ויאללה, אחרי העבודה אתם תשימו לב. מה אתה אומר, יצא יפה? לא. יפה, להתראות. מחר ממשיך. רק תזכור פה. זו, אתה הולך? בסדר. מספיק להיום, אתה אומר. צריך ללכת לתפוס את הבחן שלי. את מי? יאללה, בסדר. נו, מה? בסדר. מה יעשה? מה יעשה? וואו, תראו איזה יופי. תראו איך זה צבוע חדש. הצביעה באמת זה נראה טוב, ממש טוב. זהו, זה גמור רבותיי, זה נראה יפה, חדש, צבוע, כמו שיש חדש. לא צריך לשבור, לא צריך להרוס, זה נראה טוב, זה מבריק. תראו איזה מבריק, תראו איזה יפה, כמו חדש, בהצלחה. אני מוציא את זה. רציתי כל כך מטבח כמו פרפקט ליינים שלהם ב-8900. לא, יהיה לך לבן פה, ואין ספק שזה ישנה, ייתן אור. אין ספק, יהיה עולם אחר. צלמים מה...
יהיה עולם, נכון, גם רעיון. את כל המאות, תחזיקי שנייה, זה מצלם. לא, רבותה, זה בצבע שחור כמעט כהה. באמת מילה מזעזע, אפשר להפוך את השייש הזה ללבן, בלי לשבור, בלי להרוס. ויהיה כל השייש בצבע לבן, מבריק, יפה. פלטה אחת מבריקה, נראה כמו חדש. ממש כמו חדש. כמו די דומה, עשינו קטע קטן, אני רוצה שתראו, לפני כן. אני כבר מנצל את הפרסומת שלה. ועשי, כמו פה, אבל יהיה כל השייש. שימו לב, עכשיו יהיה פה. הצלתי את העבודה. ומי עשה? אי! אי! אז אני אזמין אותך. מקצוענית. רבותיי, כן אפשר לצבוע ברולר. שימו לב לשייש. אני צובע עכשיו עם רולר. אתם הולכים קונים שייש במיליונים. 15-20 אלף שקל. חתיכת שייש קונים כשאתם יכולים לצבוע עם רולר לבד בבית. ללא... רבותיי, היחיד בעולם שצובע שייש מטבח. שימו לב, 10 מטר שייש שהיה בצבע שחור והיה נגיל והיה צריך לשבור את השייש ולשבור את הארונות ולשבור את הכיור ולכנס להוצאה של 40-50 אלף שקל כדי להביא שייש לבן ב-1,000 500 שקל, 1,300 שקל, 1,200 שקל ממוצע. יש לנו פה שייש חדש בשלוש שעות עבודה, לבן, מבריק, חדש. רבותיי, זה עדיין יסוד, זה עדיין לא גמור, כן? זה חלק מהתהליך. אבל אנחנו, אני עוד מצפה אותו בעוד פעמיים, שלוש ביסוד, וצובע אותו באפוקסי אמייל, ואז הוא יהיה לבן, לבן, מבריק, ויהיה שייש חדש. למה לשבור? למה לכנס להוצאה של 40-50 אלף שקל כשאפשר לחדש, לצבוע את זה בלבן? שימו לב איזה יופי. שימו לב איזה יופי, תראו את השייש. זה הגיוני? שימו לב. שימו לב, שייש חדש. יש צדק בעולם? לא, אין צדק. אתם תשברו ותשלמו 20, 30, 40, 50 אלף שקל כדי לקנות לעצמכם שיש חדש, ולא תשלמו 1,500 שקל. למה? כי אתם פריירים. זה כל העניין. אבל בכל אופן אני מסביר לכם, אולי תשנו את הדעה שלכם, את הסטיגמה הזו, שחייבים לשבור, ואולי תשנו את הדעה שלכם שאפשר לעשות שיש חדש בצביע, ולא בפירוק ולא בשבירות. בהצלחה לכולם. אנחנו סיימנו את השיש, היה שחור, את זוכרת? לא ישנת בלילה מהפחד, מהזוועה הזאת. ורבותיי, זה נהיה לבן. תראי איזה יופי. מדהים. את מאמינה? איזה כן. נכון? יפה, נכון? מדהים. כן, את זוכרת איזה שחור. אפילו שאני באתי בבוקר, אמרתי לך, אל תצבי, תשאירי את זה ככה, התעקשת. התעקשת, ובסוף צדקת. באמת צדקת. האמת? עשית, יש לך ספר. אני אפילו בעצמי אמרתי, תשמעי, כאב לי, אמרתי עכשיו, אתה יודע, את כל השייש הזה לצבוע, והוא במצב טוב היה, באמת. בגלל זה לא החלפתי את השייש, אבל הצבע... הצבע היה מזעזע. אני לא יודע איך עושים... סליחה, אני לא יודע איך עשו שייש בצבע שחור, מה זה? זה קבר. איך עושים דבר כזה? זה המודה. זה האופנה. טוב, זה כמו חדש, תחזיקי, תצלמי אותי. רבותיי, תסתכלו, כמו קוסם, נכנסנו, היה שחור, היה מזעזע, היה פשוט גועל נפש. ועכשיו שימו לב, זה ממש כמו חדש. כאילו שמו שייש חדש. כאילו שמו שייש חדש, היו להכניס שייש חדש,
זה שבוע, שבועיים עבודה, זה צריך לבוא לחתוך, זה לפגוע בארון, זה אלפי אלפי שקלים. פה באנו בבוקר, אמנם סיימנו קצת מאוחר, 5-6-7 שעות, אבל ביום עבודה זה גמור, זה נראה ממש חדש. כמו שאמרתי לך, בעוד חודש, אם את רוצה שיגיע לגימור של חלק, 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 את שופכת מים וסבון, נהיה זכוכית אפס, קצת מקרצפת אותו, ואז הוא יהיה חלק, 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 עוד יותר. אבל יכול להיות שלא תזדקקי לזה, זה סתם מיותר, יכול להיות שלא תזדקקי, אלוהים גדול. אבל סך הכל התוצאה היא מדהימה. מה שנשאר לך, אם תרצי, באמת כמובן לעשות דלתות לבנות. פה יהיה איזה, אולי איזשהו זכוכית עם, עם, עם נוף לים כחול, ותשמעי, יהיה לך פה מטבח חזק, חדש. ומיוחד, לא רק חדש, אלא מיוחד. יפה, אה? מקסים. מדהים. אני מרוצה. מדהים. אנשים קצת לא מאמינים שאפשר להגיע לרמה כזאת, אבל אפשר. אפשר. תשמע, אני גם אעשה אותך צלמת. ממש יפה, תהי. שימו לב לזוויות, לזוויות של האור. הנה, תצלמי את הזוויות, תראו את הזוויות של האור, של הברק. שימו לב, את יודעת, את הזוויות אפשר לראות מרחוק. את רואה, רואים ממש את הזוויות. מדהים, תראי את הזוויות של האור. של השקפות. כן, השתקפות גם כן של הקרמיקה. הקרמיקה מצוינת, אני בעיניי... משתקפת ב... אני בעיניי, חוץ משהיא לא מבריקה, אני איתך, אבל היא לא רעה, היא יפה. היא יפה, כן. באמת יפה. לבן... היא לא צועקת. עידן אותה ונתן לה נופך מוכרתי. מה שקט, כמו שאמרת, אני יכול לתת לך וקס, ואז תשימי או את הוקס הזה, או וקס ממני, ולתת לו קצת ברק, וזהו. דעתי... תראה איך הקרמיקה משתקפת בטוקס. כן, אני שם לב בזוויות. מדהים. שזה כל הכיף. מדהים. מדהים. מיוחד. ממש מיוחד. רבותיי. מיוחד. אפשר... על הקרח, לגלוש פה על הקרח. מדהים. לא יומן. Thank you.
רבותיי, היחיד בעולם שצובע שיש מטבח. שימו לב, 10 מטר שיש, שהיה בצבע שחור, והיה מגיל, והיה צריך לשבור את השיש, ולשבור את הארונות, ולשבור את הכיור, ולכנס להוצאה של 40-50 אלף שקל כדי להביא שיש לבן, ב-1,500 שקל, 1,300 שקל, 1,200 שקל ממוצע, יש לנו פה שיש חדש, ב-3 שעות עבודה, לבן, מבריק, חדש. רבותיי, זה עדיין יסוד, זה עדיין לא גמור, כן? זה חלק מהתהליך. אבל אנחנו, אני עוד מצפה אותו בעוד פעמיים, 3 ביסוד, וצובע אותו באפוקסי אמייל, ואז הוא יהיה לבן, לבן, מבריק, ויהיה שיש חדש. למה לשבור? למה לכנס להוצאה של 40-50 אלף שקל, כשאפשר לחדש, לצבוע את זה בלבן? שימו לב איזה יופי. שימו לב איזה יופי, תראו את השיש. זה הגיוני? שימו לב. שימו לב, שיש חדש. יש צדק בעולם? לא, אין צדק. אתם תשברו ותשלמו 20, 30, 40, 50 אלף שקל כדי לקנות לעצמכם שיש חדש, ולא תשלמו 1,500 שקל. למה? כי אתם פריירים. זה כל העניין. אבל בכל אופן אני מסביר לכם, אולי תשנו את הדעה שלכם, את הסטיגמה הזו שחייבים לשבור, ואולי תשנו את הדעה שלכם שאפשר לעשות שיש חדש בצביע, ולא בפירוק ולא בשבירות. בהצלחה לכולם.